טוב, שלום שלום, ברוכים הבאים לאצטדיון המושבה בפתח תקווה. אנחנו בגביע הטוטו עם המשחק על המקום החמישי בין מכבי פתח תקווה מול בית"ר ירושלים. הנה עכשיו עוד הזדמנות של בית"ר ירושלים, כדור רוחב וזהו, לרשת. מיירון ג'ורג' כובש, בית"ר ירושלים 1, מכבי פתח תקווה 0. בפעם הראשונה שהכדור הולך למסגרת השער של מכבי פתח תקווה, הוא גם נעצר ברשת. כן, התקפה מהירה של בית"ר ירושלים, התקפה מתפרצת, התקפת מעבר שמתחילה לדעתי מכדור 5 של מכבי פתח תקווה. עוד התקפה של בית"ר ירושלים, והנה השני, וזה 2-0. עוד אנחנו מדברים על קני, וקני אומר, חכו, תראו את הביצועים שלי. 2-0 לבית"ר ירושלים. מה קורה להגנה של מכבי פתח תקווה? על מה היא חלמה בדקות האלה? כן, זה לא נראה מספיק טוב. זאת הרכישה, נכון? אתה רואה, דיברנו, עשינו לו מזל. לפעמים אתה מדבר על שחקן והוא מאבד כדור, הוא עושה טעות. הפעם דיברנו עליו, הבאנו לו מזל. הנה, שוב קני עכשיו מוביל את ההתקפה הזאת. מיירון ג'ורג' יחד עם טימותי מוזי. קני עובד בקלילות, מסדר לג'ורג', זה עכשיו מגיע, אבל לידיים של צבינוב. ודן רומן חייב להגיב. גם עכשיו, קני מגיע אל הכדור, מיירון ג'ורג' מגיע, ועכשיו זה קרוב לשלישי. מה זה קרוב? קרוב מאוד, אבל זה לא. תשמע, מה שעדי יונה עושה פה, כוכב כדורגל הילד הזה. איזה יופי. תשמע, הוא לוקח את הכדור, כל המהלך קודם כל. ירין לוי נראה פנטסטי, משחק היום את השש, בבילדאפ הוא נהדר, בונה את כל המשחק של בית"ר, ותראה איזה יופי, עדי יונה לוקח את הכדור ונכנס בין השחקנים. אבל קודם כל עדי יונה, אבל יש את צבינוב שעודף לקרן. כן, אז למרות ה-2-0 של בית"ר ירושלים, ליטבינוב במשחק טוב. ראינו אותו לוקח מקודם לעדי יונה מצב של 100% גול. עכשיו זה סאנו, עדיין זה סאנו. ליטבינוב מונע עוד שער. עוד מכבי פתח תקווה תרד להפסקה בפיגור של 2 שערים, והשחקן המצטיין ביותר שלה היא האיש הזה. נכון, תומר ליטבינוב. ובית"ר במשחק שאפילו זסנו עושה דריבלים. מיירון ג'ורג' מגיע לכדור, מוריד אותו כמו שצריך. וואו! 3-0 בית"ר ירושלים. צמד של מיירון ג'ורג', כדורגל מושלם של הקבוצה הזאת. ברק יצחקי יכול לרדת לחדר הלבשה כבר עכשיו, הוא לא צריך לשמוע את השריקה לסיום המחצית, הוא רק צריך לתת מחמאות בחדר ההלבשה. מוזי, ואלה דברים שחסרים לו. אתה רואה את המהירות, את הצעד הראשון, את הזריזות, אבל הסיומת הזאת, לוקח את הכדור טוב, יכול לנסות לפינה הקרובה, ניסה את הפינה הרחוקה, לא היה קרוב אפילו. אבל אני רואה במהלך כל המשחק הזה, דן רומן עומד כל המשחק ומנהל את המשחק, לעומת זאת ברק יצחקי יושב כמו אחד שאומר, אני את שלי עשיתי עד הקו, אימנתי אותם, הדרכתי אותם, אמרתי להם איך, עכשיו ישחקו הנערים לפנינו. רגע, ההתקפה של בית"ר ירושלים, האם הרביעי בדרך? כן, הנה הוא נאורי דבוש, כובש את הרביעי של בית"ר ירושלים. גבירותיי ורבותיי, זה אחד המשחקים הטובים של בית"ר ירושלים בשלב הזה של העונה. בית"ר ירושלים עושה חוכה בהתלולה מההגנה של מכבי פתח תקווה. על מעתוק, יופי של כדור של מעתוק. הנה ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, ותגידו להם מזל טוב, הנה השער הראשון שהם כובשים. זה להמתיק את הגדולה המרה. 4-1. שפו למבשל גל מעתוק על הכדור הנפלא. כמובן גם שפו ללירן חזן שכובש את השער הזה. דיברתי על גל מעתוק שבליגה לאומית היה לו לדעתי עונה שעברה מעל 10 בישולים.
והנה השריקה האחרונה, בית"ר ירושלים מנצחת 4-1 את מכבי פתח תקווה, מסיימת חמישית את גביע הטוטו לעונת 2024-2025.